דקה לסרטון המביש שהיה אתמול, אי אפשר לא להתייחס לזה. אני מדבר על הסרטון של ש"ס. אני התביישתי. כשאני ראיתי את הסרטון הזה אני התביישתי. הדבר הטוב ביותר שקרה למדינת ישראל ב-25 שנה האחרונות זה העלייה הרוסית. העלייה הרוסית ומיליון עולי חבר המדינות שהגיעו למדינת ישראל נתנו זינוק למדינה מכל בחינה שהיא, מבחינה אקדמית, מבחינת ההייטק. בחברה שלי היו הרבה מאוד רוסים שהרימו את החברה. אני לא עושה פרוטקציה לרוסים, פשוט הם היו תותחים, זה הכל, ברמה המעשית. וכן, יש בעיות, אני לא חומק מהבעיות שבגלל ש70 שנות קומוניזם לא היה אפשר לקיים אורח חיים יהודי, נוצרו בעיות. אני חושב שבתמצית הרבנות היום בישראל היא לא מכוונת לפתור בעיות והיא לא מכוונת להכניס אנשים ולחבק אנשים, אלא היא הפכה להיות מכונת ג'ובים שרק מרחיקה ורק דוחקת החוצה. אין פתרונות קלים פה, אם תרצו נדבר על זה.